היי לכולם, בוקר טוב. יומני נגיף הקורונה יום אחד מתחילים. סתם, רגע אני אניח אתכם פה ככה, כדי שלא תכאב לי היד. היום אנחנו ב-14 במרץ, יום שבת. אני מקווה שהסרטון הזה יעלה כבר היום. אז קודם כל, הכל בסדר, אף אחד מאיתנו טפו לא חולה בקורונה, אבל כן, נראה לי שהסרטונים הקרובים יהיו כן בצל הקורונה, כי אתם יודעים, אנחנו די תקועים בבית. אמנם אני לא יודעת, כאילו, אני חושבת שהיום בערב אמורה להיות כזה, אמורים להגיד אם גם הגני ילדים נשארים בבית בסוף, כי אמרו, כאילו, נראה לי ביום חמישי שזה, כאילו, זה בהחרגה ש... כל מי שבגן אז כן הולך, אבל נראה לי שאין לי מושג, כאילו נראה לי שגם זה כבר יסגרו. זהו, כמו שאתם יכולים לראות, יצאתי מהמקלחת סוף סוף, אתם לא מבינים, חיכיתי למקלחת הזאת, אלוהים, כאילו, עמדתי ככה עכשיו מתחת למים החמים, אני כזה... אני חייבת להגיד לכם שהתחלתי לצלם בשבוע האחרון ולוג כמה פעמים, אבל או שלא סיימתי אותו או שהפסקתי באמצע, כי פשוט... כל המצב הזה זה היה פשוט לא היה לי חשק, וגם הילדים היו בבית, ואצלנו ביום שישי גם לא היו גנים כי הייתה סערה, אז ביטלו את הלימודים פה. בקיצור, כאילו הרבה דברים, וגם קוסטה חולה, והוא לא חולה בקורונה, כן? נראה לי אנשים שוכחים שיש עוד מחלות חורף חוץ מקורונה, אבל מסכן, הוא עבר כמה ימים ממש קשים, הוא עדיין חולה, הוא על אנטיביוטיקה. זה לא סימפטומים של קורונה, הכל בסדר. אבל כאילו זה גם משבית אותו, וזה אומר שפשוט אני הייתי עם הילדים כאילו כל היום לבד, והייתי צריכה למצוא להם אינטרטיימנט, וכאילו הכל היה עליי, והדבר האחרון שהיה לי חשק לעשות זה לצלם לכם, לצערי. אני חושבת שניסיתי לכם פה עכשיו קטע ממש חמוד שאני ונעמי ולוי נסענו למשתלה, ואני אדבר איתכם עוד קצת, עוד מעט על הגינה והכל, אבל אני אשים לכם פה כמה קטעים שככה כן יצא לי לצלם, כדי פשוט לא לאבד את הפוטאג' הזה, כי זה נראה לי היה כזה חמוד. ותכף אנחנו נפגש אחרי הפוטאג' הזה, ואנחנו נמשיך לדבר, כי יש לנו הרבה עדכונים. וכן, יאללה, בואו, let's roll the footage. בוקר טוב, לוג חדש, יום חדש, מה קורה? אנחנו היום ביום שני. נראה לי התשיעי, אם אני לא טועה, היום התשיעי במרץ. יש חופש, קוראים, ואני היום עם שניהם, גם נעמי פה וגם לוי, ואנחנו בעצם נוסעים עכשיו למשתלה. אני רוצה, אני לא יודעת... בניינים. מה? בניינים. כן. אז אני בזמן האחרון נכנסתי חזק לקטע של הגינון, ואתמול ראיתי איזה שעתיים יוטיוב של איך עושים את זה ואיך מגדלים גינה במרפסת. זאת אומרת, כאילו אין לי שטח, אז אני לא יכולה לשתול באדמה, אז איך עושים את זה באדניות ובמרפסת, וממש בא לי כזה שיהיה לי גינה קטנה של כל מיני אשכרה אוכל, לא רק כסבי טיבול, אני רוצה לעשות גם חסות וטרד, ואולי לנסות לגדל שרי, אפשר לגדל גם טירה, אז כאילו, תכלס אפשר לגדל כל מה שאתם חושבים עליו, גזר, אמרתי גזר, אז זה מה שאני רוצה לנסות לעשות. אז אני עכשיו נוסעת למשתלה, וזה גם נורא נחמד, כי אנחנו נוסעים עם הילדים ונעמי, ככה קצת להוציא להם אנרגיות לפני השינה, למרות שלקח לנו, כאילו עכשיו השעה 9:55 בבוקר, ואני אשכרה כאילו שעתיים מנסה לארגן אותם ליציאה, זה היה מאוד מאוד קשה. בקיצור, אני מקווה שיהיה לנו יום פורה ורגוע ובלי יותר מדי צרכות והתנהגויות לא ראויות ודברים כאלה, וכולם יהיו רגועים ושמחים וזהו. לא פשוט עם שני ילדים קטנים לנסוע ולעשות כל מיני דברים כאלה, אבל גם להיתקע איתם בבית כל היום זה לא כל כך אופציה, וגם יום יפה היום, אז אמרתי יאללה אני אוציא אותם, ואני גם לא לוקחת אותם למקומות הומי אדם, אתם יודעים, you know, קורונה וזה, אז אני לוקחת אותם כזה למושב פה בסביבה, אז קיצר, אני מקווה שהכל יהיה בסדר. אתם עומדים כרגע, אתם רואים אותי, על כוס קפה. אני יודעת שאפשר איכשהו עם הבייבי ביורן להעביר אותו אחורה, כי תקשיבו, הוא כמעט 10 קילו, וזה קשה לתקופה
ממושכת לעמוד איתו. נעמי, את רוצה לצאת מאוטו? בואי תעמדי לידי. אז אני רוצה לנסות לשים אותו, כאילו, אני זוכרת שראיתי מזמן מדריך איך עושים את זה, אבל לא זוכרת, אז בואו ננסה לעשות את זה. אני זוכרת שצריך לשים אותו ככה קדימה. ועכשיו, איכשהו. אמא, אני אשב עלייך. רגע, לא. שנייה. אופה. פי. פעם ראשונה שאני עושה את זה. נוח לך, אדוני? כל בסדר? וואו, איזה מגניב. טוב, יאללה, בואו נלך למשתלה. אז כמו שראיתם, התחלתי גינת ירק, ועדיין לא שתלתי את הכל. אני באמת רציתי ממש כאילו לצלם ולהראות לכם איך אני שותלת, והכל הכל הכל, אבל פשוט זה היה בלתי אפשרי, והייתי צריכה לשתול את השתילים כדי שהם לא ימותו. אז אני כן אראה לכם בבלוגים הבאים את הגינה. מה שכן, אני קניתי כל מיני זרעים. השמש כל הזמן יוצאת מהענן, נכנסת לענן, אז אם התאורה משתנה. אז אני כן צריכה עדיין לזרוע כל מיני דברים. אני קניתי בזיליקום, אני השרשתי אותו. אני אראה לכם כל הדברים האלה, איך אני עושה והכל, בבלוגים הבאים. אני חושבת שבמיוחד עכשיו כדאי לנסות לגדל כמה שיותר דברים בבית. וזה נשמע, אני הכי מרגישה ב-Walking Dead, כאילו באמת, אני מרגישה שזה תקופה פוסט-אפוקליפטית, כאילו זה ממש הזוי, אני מרגישה שעוד שנייה יתחילו להסתובב זומבים ברחובות, כאילו, זה נשמע לי כמו מדע בדיוני, כאילו ממש, אני, זה כאילו לא יאומן שהדבר הזה זה מגפה, ואנחנו אשכרה חיים את התקופה הזאת, זה פשוט הזוי בעיניי, אבל כאילו היום דיברתי עם אליסה, אני אומרת לה, תקשיבי, כאילו אני מרגישה בסיינס פיקשן, כאילו אני מרגישה שעוד שנייה הזומבים מתחילים להשתלט לנו פה על הכל. בקיצור, אז מה שאני אומרת זה שאני חושבת שכדאי לכם לנסות לגדל כמה שיותר דברים לבד. ברור שזה לוקח זמן, ולא כל הירקות והדברים האלה הם מתאימים לעונות, וזה לוקח המון זמן, כמה חודשים עד שהכל מתחיל לצמוח, אבל נראה לי שאתם יכולים גם לעשות כאילו כל מיני דברים קטנים, כמו לקחת סלרי, לחתוך את השורש, לשים במים, להשתריש אותו ואז לשים אותו באדמה, כאילו כל מיני דברים קטנים כאלה שכן עוזרים. אבל שוב, אני לא רוצה להיכנס לזה עכשיו, כי אני רוצה, כאילו אני פשוט אראה לכם את זה בזמן הקרוב. הגיעו גם כל החבילות שלי לסרטון של הסידור, איפור, סוף סוף הם הגיעו מאמזון, אז גם את זה רציתי לצלם לכם לפני כבר כמה ימים, אבל קוסטה השתלט על החדר ואני ישנה בסלון כבר יומיים, אז זה לא כל כך צלח לצלם את זה, אבל אני כן רוצה ככה לצלם לכם יותר. ובאופן כללי אני רוצה לצלם לכם יותר בתקופה הקרובה, כי אני יודעת שהמון אנשים בבית וזה כולל אותנו. אי אפשר, כאילו, אי אפשר לראות חדשות כבר כל היום, אפשר לקרוא את זה כל היום, זה פשוט לוקחים משהו ופשוט לא עושים אותו שעות, את אותה פיסת אינפורמציה, אבל לא מחדשים ויוצרים פאניקה. פשוט צריך להיזהר, לא לצאת סתם מהבית. אני רוצה להראות לכם איך אנחנו מנסים לשמור על שגרה. אני התחלתי כבר לעשות את זה ביום שישי, ככה לדמות את מה שקורה אצל נעמי בגן, שזה זמן משחק וזמן מפגש, ולקרוא את הסיפורים וזמן משחקים וגם זמן מסכים. כי אני כן חושבת שזה חשוב לשמור לוי, אתם יודעים, הוא עדיין לא בשגרה, אבל נעמי כן רגילה לגן, והיא כן רגילה לאיזושהי שגרה, וזה כן חשוב לשמור על זה, זה כן חשוב ללכת לישון בזמן, זה כן חשוב לצחצח שיניים בבוקר, לאכול ארוחות בזמנים שהם תואמים. ובקיצור, יש לי המון דברים שאני רוצה ככה פשוט לצלם לכם. אני מאוד מאוד מקווה ש... זה הרבה דברים שהם לא תלויים בי, כי כפי שאתם יודעים, כמוני כמוכם, אנחנו בבית רוב היום עם הילדים, ואצלנו בכלל שזה שני ילדים קטנים שאי אפשר פשוט כזה טוב, לכו לחדר ותעשו, אנחנו כל הזמן צריכים להיות עליהם. אז כיף, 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 כיף.
אבל כן, אני כן אנסה לצלם לכם כמה שיותר. אם יש לכם בקשות ספציפיות, אני כן רוצה לצלם לכם. אתמול הכנתי בננה ברד לפנים, כאילו אתם לא מבינים איך יצא לי, כאילו מושלם, מושלם. אני בעצמי הופתעתי, כי אני הכנתי בננה ברד בחיים שלי, ואתמול זה יצא כאילו שיא הטעים. אז כשנסיים את הבננה ברד הזה, אולי עוד איזה שבוע אני אצלם לכם איך הכנתי אותו. מה, פשוט אני אשמח, כאילו במיוחד בתקופה הזאת שכולנו ככה מתכנסים בבית, ושיהיה לנו כיף שהערוץ שלי ככה אולי יוכל להיות איזושהי גיחה מהמציאות שלנו, ופשוט תרשמו לי למטה מה תרצו לראות, מה אני באמת באמת אני מסתכלת לכם בעיניים, אני אומרת לכם שאני אנסה לעשות את כל המאמצים שאני יכולה כדי להעלות לכם תוכן כמה שיותר. כפי ששמתם לב גם השבוע שעבר, לא עלה שום דבר, כי פשוט לא הייתי במצב לצלם, פשוט לא, זה לא לצלם ולא לערוך. אני פשוט הייתי ב... כאילו אתם יכולים בטח להבין אותי, אבל אני כן רוצה ככה שיהיה לכם איזשהו מקום כזה שתוכלו לבוא פעם ביום, פעם ביומיים, לאסקפיזם. אז וגם אסקפיזם, וגם שאתם תוכלו לראות איך אנשים אחרים עוברים את זה, עם איזה שגרות בוקר, שגרות, שגרה של הימים, איזה פעילויות אפשר לעשות. יש לי המון משחקים שקניתי, אני רוצה לעשות לכם רשימה של כל מיני משחקים שקניתי, את האמת לא בצל הקורונה, פשוט כאילו הייתי בקיק כזה של משחקים, ויש לי מלא משחקי קופסה, שחלקם לא מתאימים לילדים כמו נעמי, אבל חלקם כן. אז אם יש לכם ילדים שהם יותר בוגרים, אני יכולה לתת לכם מלא רעיונות לכל מיני משחקי קופסה, כדי ששוב, הכי קל לשים אותם מול המסכים, ותאמינו לי שאני לא מגיעה ממקום של לשפוט, אני בעצמי עושה את זה, אבל אני כן רוצה ככה שתהיה להם איזושהי שגרה, ובאמת אני, כאילו יש לי מלא דברים לחלוק איתכם. אז כן, כמו שאמרתי, תרשמו לי למטה איזה בקשות יש לכם, באמת בכל תחום, זה לא חייב להיות דווקא ביחס לקורונה, זה יכול להיות סתם אם בא לכם, אפילו זה שאלות ותשובות, כאילו מה שבא לכם. אני כן אנסה לצלם לכם כמה שיותר ולהעלות לכם כמה שיותר. אני חושבת שכדאי לכם לעקוב אחריי באינסטגרם, כי שם אני אתכן יותר מתי עולה, מה עולה, אני אראה לכם אולי ככה מאחורי הקלעים, אני אראה לכם בסטורי את היום יום שלנו. אני אנסה להיות לא קורונה אני אנסה להיות יותר פעילה בתקופה הזאת, עד כמה שאני יכולה. אני בכוונה לא מתחילה עכשיו לצלם לכם ולוג והכל, כי אני רוצה לצלם את זה עכשיו ולהעלות לכם כדי שתדעו מה הולך לקרות. אני לא יודעת אם יעלה ביום ראשון סרטון או שכן, אני לא יודעת, נראה, נראה מה יהיה, אבל אני באמת, כמו שאמרתי בפעם העשירית, אשתדל להעלות לכם כמה שיותר. וזהו, תראו את גינת הירק שלי, תראו את כל הדברים. בקיצור, תספרו לי למטה, מעבר לזה שתגידו לי מה אתם רוצים לראות ממני, אני אשמח לדעת באיזה סטטוס אתם נמצאים, האם אתם נמצאים בבידוד, האם אתם נמצאים פשוט בהסגר, כי לייף. ונראה לי שאנחנו נקרא לכל הסדרה הזאת יומני נגיף הקורונה, כי אני עכשיו צופה, כאילו התחלתי לפני איזה חודש כבר לראות יומני הרפד, כן? יומני הרפד קוראים לזה? כן, נראה לי יומני הרפד. פשוט זה משהו כליל כזה, דרמת נוער הרפדים, שזה נורא נחמד, כי אני לא צריכה ממש למהות ולעכל את כל מה שהם אומרים. זה מין סדרה כזאת שאפשר כזה בכיף לשים ברקע ולעשות תוך כדי דברים. ויש שם מלא עונות, כאילו יש שם איזה 7 עונות, אני עכשיו בעונה הרביעית. אז כן, אני מושפעת מיומני הרפד, אז נראה לי שהסדרה הזאת תיקרא יומני נגיף הקורונה, ותהיו חזקים, ואל תעשו שטויות, ואל תצאו סתם, ותשמרו על הסבים שלכם, תקנו להם אוכל, תשלחו להם במעלית, זה מה שאנחנו עושים. לסבים שלי שהם באמת מבוגרים כבר, כאילו בני 80 והכל, ממש, אנחנו עושים להם קניות, אני מתקשרת אליהם, מה אתם צריכים, קונה להם. אני אפילו, אני לא באינטראקציה, אנחנו לא מתנשקים, לא מתחבקים, אני פשוט שולחת להם את האוכל, כי אני באמת לא רוצה שהם ייצאו, זה הכי מפחיד אותי בעולם באמת, כי אני לא רוצה לחשוב אפילו, אבל תשמרו על הקרובים שלכם, אל תעשו שטויות, אל תצאו סתם אם אתם לא צריכים, אני מבינה שזה קשה להיות בבית כל היום, תצאו למרפסת אם יש לכם, תנסו לגוון, תנסו, פשוט תהיו חכמים, תהיו חכמים, זה לא צחוק, זה מגפה, כאילו רשמית קוראים לזה מגפה, וזהו, תהיו בריאים, זה הכי חשוב.
וזהו, אני אוהבת אתכם. אנחנו ניפגש בסרטון הבא. יאללה, ביי.